האביב עכשיו בפתח, והיום נהיה סגריר כזה. את הולכת לך הביתה ואומרת לי זה לא זה, את רוצה להיות לבד, ואני מסוחרר ומבולבל בגללך. לאן מכאן אלך? אני רצתי אחרייך וביקשתי גם את סליחתך, לא רצית אותי לשמוע וביקשת ממני שאלך. הסתובבתי והלכתי, לא הבנתי מה קורה לי, אלוקים מה היא עשתה לי, את הכל היא לקחה לי, את חיי, מה נשאר לי?